שלום לכולם, כאן אופק מ-MC Gaming באופק. נו, לגים. אוקיי, סליחה על זה. והיום אני מקליט לכם משחק חדש שיצא של MC PvP, קוראים לו סבוטאז'. אוקיי, אז כעיקרון מה שעושים במשחק הזה, בואו אני אגיד לכם. אתם מתחילים בהתחלה ויש לך 30 שניות לחקור את המפה ולמצוא כל מיני תיבות. אם אתה מוצא תיבה, עכשיו אני לא מצאתי, הנה, והתחלנו, כתוב לי שאני innocent. עכשיו, יש 3 סוגים במשחק. הקיצר, רגע, על התיבות, כאילו יש בהם כל מיני חרבות וזה עוזרים לך לשרוד. אוקיי, אני innocent. יש 3 סוגים, יש דטקטיב, יש innocent ויש סבוטאז'. המטרה שהדטקטיב והאינסנט צריכים להיות בטים, והסבוטאז' הם בעצם צריכים להרוג אותנו, אבל אי אפשר לדעת מי מה פה. אתם מבינים? אז זה ממש מבלבל, צריך ממש לנחש. עכשיו אתם רואים שלמטה כתוב לי 355, זה הקרמה שלי, שזה כמו הכסף. עכשיו גם בשרת הזה יש משהו, הנה אתם רואים למטה דונטריק is being analyzed in the saboteur inspector. סאבוטר אינספקטור זה משהו שיש בכל מפה, כל פעם אפשר לעשות vote למפה שונה, שבעצם זה חוקר, כאילו, ונגיד זה שם אותך כזה בכלוב, ומי שמחוץ לכלוב זה בודק אותך, ואחרי 30 שניות, אם זה עושה כזה, אם זה מוציא כאילו וול אדום, זה כזה דוחף אותו עם סטיקי פיסטן, אם זה עושה עם וול אדום, אז זה משהו סבוטאג', ואם זה לא מוציא וול אדום, אז זה אומר שהוא סבבה, שהוא או דטקטיב או זה. יש שם קרב, נראה לי אני מפחד להרוג אנשים שאני לא יודע מי הם. עכשיו, אתם רואים שיש לי את הבקבוק הזה, אם אני לוחץ נגיד עליו, אתם רואים, there is a few fresh blood stains on their body, זה אומר שהוא היה בקרב, וככה אני יודע, יש גם, הדטקטיב יכול להבחן גופות מתות, אני לא יודע בדיוק למה, כי לא שיחקתי בזה הרבה, רק רציתי לעשות סרטון היכרות, כי אף אחד לא עשה לזה סרטון, וזה ממש משחק אחד על כיפים. אוקיי, עכשיו נראה לי אני אלך לנסות להרוג מישהו. הנה, פה זה הכלוב שאמרתי לכם. עכשיו אתם רואים, מחכים 15 שניות, ואז, רגע, תכף תראו מה יקרה. עוד 5 שניות. הנה, הם גרין, זה אומר שהם בסדר. אם זה היה אדום, אז הם לא בסדר. יאללה, בואו נראה. 15, נו, 5. ירוק, סבבה. הוא סבבה. אוקיי. אי אפשר עכשיו כולם ייכנסו לפה, יראו איך הם. 15 שניות, בואו נחכה לזה. נחכה ואז נלך לנסות למצוא את מי שזה. אתם לא צריכים לפתוח פה באף אחד, למשל. אם נגיד מישהו אומרים לכם טים ועושה לכם פיס, אל תפתחו בו. סליחה. אל תפתחו בו. כי הוא יכול להיות סבוטאג' ואתם לא תדעו מזה. אני עכשיו ארוג מישהו, ואם אתם הורגים את המישהו הלא נכון, אז יורד לכם קרמה, וזה לא טוב. אוקיי, הלוק הזה נראה לי טיפה חשוב. אני ארוג אותו, אני אנסה לפחות. לא, הוא הרג אותי. אוקיי. עכשיו אתם רואים שמטתי, אני בגיים מוד, אני יכול לעשות מה שבא לי, ויש לי ראש של סטיב, נכון? נגיד עכשיו אני לוחץ מקש שמאלי, זה מעביר אותי לשחקן. כל פעם זה מעביר אותי לשחקן אחר. אוקיי. אז זהו כעיקרון. אני אתן לינק בדסקריפשן של אחד מהשרתים האלה, כי אני לא ממש הצלחתי למצוא אותם באתר של ה-MC PvP. אני עכשיו פשוט עם ה-MC PvP מוד, אבל אני אתן לינק, ופשוט נגיד אם יש כל מיני שרתים, יש A1, A2, A3, כל אלה. אז יאללה, מקווה שנהנתם מהסרטון הקצר הזה של ההסבר. אם נהנתם אז תנו לייק. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, אני אעשה הרבה סרטוני PvP, Hunger Games, אז תנו סאב כדי לראות אותם ראשונים.
ולחפש אותם עכשיו שעות ב-FXP או משהו כזה, אז יאללה ביי.